ועוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיטה שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי ומתעללים בי להנאתם 24 שעות, 7 ימים בשבוע, כולל בחגים ושבתות. פירטתי עוד הרבה נתונים ופרטים לגבי כל מה שהם עושים ועשו לי בסרטונים הקודמים. אין לי כוח כל פעם לחזור על כל הדברים מחדש, למרות שזה חשוב כדי שדבר לא יוצא מהקשרו במקרה ומישהו יראה רק סרטון אחד, אבל אין לי כוח כל פעם כמו איזה תקליט שבור לחזור עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם על כל הדברים. אז אני רק אגיד שהלכתי לישון אתמול בלילה, לפנות בוקר, יותר נכון בסביבות 4-5 בבוקר, לא היה לי זמזום, היה לי שקט בראש. הם עושים לי תמיד בזמן שאני יושן, הם עושים לי זמזום במוח ומהירים אותי עם זמזום, אני לא מתעורר לבד. תמיד מהירים אותי אחרי זה 3-4 שעות, אז הם עושים לי דברים פוגעניים ובמוח בזמן שאני יושן. כל פעם שאני מתעורר אני מרגיש את המוח כמו תופת, זמזומים של תופת וכל מיני כאלה דברים. אז הפעם הם עשו לי איזשהו משהו שבעקבות כך יש לי זמזום בצד שמאל של הראש כל הזמן, בזז, ככה עוצמתי. וכשנפגשתי עם אמא שלי, הלכתי לאמא שלי מקודם, אז הם עשו את זה אפילו עוד יותר עוצמתי. כל פעם שאני פוגש אותה או נפגש איתה הם עושים לי זמזומים עוצמתיים בתוך המוח, אז אני מצמצם את הזמן שלי איתה ככל האפשר. במקום לשבת איתה 20 דקות חצי שעה, אני יושב 5 דקות, 10 דקות וכן הלאה והלאה. הם תמיד עושים עליי גם ניסויים שאני בחברה של אנשים אחרים, הם עשו את זה גם שהייתי עובד, הם היו עושים את זה בהפסקות עבודה ובמשך העבודה, והם עושים את זה עם בני משפחה כל הזמן, הם עושים לי דברים במוח שאני בחברה של אנשים אחרים. אז בכל מקרה, אז הפעם הם עשו לי איזה משהו, הם לא יודעים גם מה שהם עושים, כל פעם זה זמזומים אחרים במקומות אחרים, הפעם זה בצד שמאל של הראש, זמזום עוצמתי, הם מענים אותי, הם עושים, הם יכולים להפסיק את זה וממשיכים, הם יודעים איפה אני נמצא, הם יודעים מה אני עושה, והם בוחרים לבצע ניסויים במוח בכפייה. אין להם שום צורך לעשות לי במשך 6.5 שנים זמזום בתוך המוח בזמן שאני יושן, הם עושים את זה מתוך זה שהם מבצעים ניסויים במוח בכפייה 6.5 שנים, אין להם עקבות. ו-24 שעות 7 ימים בשבוע זה מה שהם עושים. בהמשך לכל מה שסיפרתי, והשעה 1:09 דקות הם גם גרמו להרבה דברים לא טובים, הם גרמו במהלך השנתיים האחרונות לזה שיעצרו אותי 3 פעמים במשטרה ויפתחו כנגדי תיקים פליליים, ובנוסף לכך הם גרמו לכך שישפזו אותי בכפייה 3 פעמים, כל פעם לתקופה של 2-3 חודשים, כולל זה שנתנו לי זריקות בניגוד לרצוני במשך 1.5 שנה, זריקות שמשתקות את כל החגברה ועושות כל, וגורמות לכל מיני דברים שליליים בגוף מסוג ריספרדל, והם גרמו לדברים האלה מתוך עינויים, מתוך זה שהם גרמו לי לחוסר שינה ימים על גבי ימים ולילות על גבי לילות, כל הזמן שאני במצב של חוסר שינה ואפיסת כוחות וחוסר תפקוד, ועינויים עם זמזומים עוצמתיים בתוך המוח, גם כן ימים על גבי ימים ושבועות על, שבועות על גבי שבועות, שכתוצאה מכך קרו כל מיני דברים שהובילו גם להשפוזים בכפייה וגם כן לפתיחת תיקים פליליים ולמעצרים במשטרה. אם הם לא היו עושים את זה, אז הדברים האלה לא היו קורים. אז זה בהמשך לכל הנתונים והפרטים שסיפרתי בסרטונים הקודמים. אפשר להגיד למעשה שהם החריבו לי את החיים, החריבו לי את החיים והפכו אותי לעכבר מעבדה שהוא פחות מבן אנוש, שהערך שלו פחות מבן אנוש. הם מבצעים עינויים והתעללויות מסביב לשעון כבר 6.5 שנים, 24 שעות כולל מתי שאני יושן, ומבזים אותי ומשפילים אותי ומבצעים בי ניסויים במוח בכפייה בזמן שאני צופה בפורנו או משהו דומה. אז אפשר להגיד שהם מבצעים בזה גם מעשים מגונים והטרדות מיניות, כמו גם מעשי אינוס
אלא שהם מבצעים את זה באמצעות חפץ שהוחדר אל הגוף ללא הסכמה, שזאת בדיוק ההגדרה של מעשה אינוס. אז זה נמצא פה, מתחת לקרקפת, זה כל הזמן עושה לי גירוי, חוזר ונשנה ודקירות פה, והייתי מדביק על זה בעבר מגנטים, עם דבק בניין, ואז הייתי צריך ללכת כל הזמן עם כובע. כשהייתי מדביק את המגנטים, אז לא הייתי מרגיש את הדקירות וגירוי, פה חוזר ונשנה. אז זה מה שהם עושים, חוץ מזה הם שמו לי עוד מעל 12 שברים שונים בכל הגוף שגורמים לדקירות ולגירויים. הם גם כן מפעילים אותם שאני בחברה של אנשים אחרים. למשל בחג סוכות נפגשתי, הלכתי לבית של אמא שלי, האחים שלי הגיעו לשם עם האחיינים שלי, ובזמן שאני יושב על השולחן ויש מסביב לשולחן עוד איזה 2-3 אחיינים שלי, הם עושים לי דקירות עם השבב באגודל שהם שמו לי, פתאום האגודל שלי מתחיל להתנפח ולעשות דקירות, לעשות דקירות, אחרי זה דקירות באגודלים של הרגליים, עשו לי איזה תחנת חשמל בכל הגוף, שמו לי איזה 12 שברים שונים בכל הגוף. בבית חולים הדסה עין כרם בשנת 2020, שנכנסתי לשם לניתוח בברך בהרדמה מלאה, וכולל הם שמו לי אחד בפי הטבעת, שבעקבות ככה אני צריך להיכנס לשירותים כל יום בין 5-10 פעמים, לסוסיטות עם שגיאות כתיב, ולא F-16 כמו שהם היו רוצים להיות, וכמו שהם חושבים שהם מתוך שיגעון גדלות וחוסר הבנת המציאות וחוסר מודעות. הם לא קולטים את עצמם, הם לא קולטים שהם סוסיטה עם 49 פספוסים ופגיעה אחת, ומתעקשים להמשיך לקרוא לזה כיפת ברזל. וזה בהמשך לכל מה שסיפרתי, והשעה 1:13, יום 18 בדצמבר 2022, בהמשך לכל שאר הדברים.